ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה יוצאים לדרך, ובתור נציגה משרד החינוך מטה חפציבה אני מאחלת לכם המון המון בהצלחה. גם לכם המון בהצלחה במסע. אתם יוצאים לפרויקט מדהים, אתם תגלו הרבה דברים חדשים, אתם כבר הרווחתם, אתם בנבחרת, ואתם תכירו הרבה חברים חדשים ותגלו דברים חדשים, וזכיתם להיות כאן, ובאמת אני מאחלת לכם רק דברים טובים שיקרו באמצע תהליך, ומי יודע, אולי פעם תצליחו להיפגש עם החברים, או בארץ בחיפה, או באודסה, או במקום שלישי, העיקר שניפגש ותשמרו על הקשר. אז המון בהצלחה. שלום, שמי אלדר הרמן, מכיתה ז'-4, וברצוני להציג בפניכם את בית ספרנו. בית הספר השש-שנתי, רעות לאמנויות, אינו בית ספר ייחודי להוראת אמנויות בעיר חיפה. בחטיבת הביניים, רעות לאמנויות, לומדים כ-509 תלמידים. בחטיבת הביניים ישנן 4 מגמות לאמנויות, והן מוזיקה, מחול, תיאטרון ואמנות פלסטית. אני באופן אישי לומד במגמת התיאטרון וממשיך את דרכם של אחי ואחותי שלמדו פה בבית הספר. אני רוצה לאחל לכולנו שנבנה ביחד שותפות אמיתית, שנלמד ונחקור את השורשים מהם הגענו, נחגוג ביחד את חגי ישראל ונבנה יחסי חברות לאורך זמן. שיהיה לנו בהצלחה. זהו, אנחנו נוכל לדבר לפני חג, חנוכה עצמו ביום שני אנחנו כבר לא נהיה כאן. הבית ספר ייסגר. אנחנו נתאם את זה. אבל אנחנו כבר נדבר. אני במגמת אמנות פלסטית. אני אוהבת להיפגש עם חברות שלי וללכת לצופים. אודסה עיר יפה, עיר נמה. באודסה יש תפילארית, יש תיאטרון אופרה. יש בתים של ז'בוטינסקי, שלום עליכם, דוד, דיזנגוף. באודסה גרים הרבה עמים. מבולגריה, מרומניה, מרוסיה, וגם יהודים. בחיפה יש גרים, באודסה אין גרים. עולים חדשים מאודסה לפני הרבה שנים, הקימו עיר נס ציונה. אנחנו גרים. אני שמחה לשמוע ילדים מדברים עברית כל כך יפה, ונותר לי, תמשיכו את הקשר. קבוצה קטנה או יותר גדולה זה חשוב לדבר עברית, ואני מקווה שגם בקרוב אנחנו נבקר אחד אצל השני. בטח מישהו מכם מגיע לישראל וגם אנחנו נוסעים אליכם. אז ממש כיף לי לראות את הפרויקט הזה, ואני אשמח. מי מבין אותי? מי מבין אותי? מי כן? אם אנחנו נכתוב ונדבר על זה, אז לאט אתם יבינו, אבל לאט. אוקיי. בסדר, אז תודה רבה לכם, ותשמרו כל הזמן על הקשר. כל הזמן על הקשר. תן מקום אם יש מישהו שרוצה לשאול משהו, אותנו או אותם שיש את התקווה? הם אומרים שאתם כיפי. כיפית.
і покаже, що ми праця козацького роду.